שלום אביחי, פה אנחנו רואים את העיר העתיקה, יד אבשלום, ופה אנחנו נכנסים לשער לכיוון הציון של אור החיים הקדוש וגם הסבא רבא אליהו. פה אנחנו עוד ממשיכים לראות את יד אבשלום, ועכשיו אנחנו עולים בין הגברות ומגיעים, תכף אנחנו נגיע לציון של סבא רבי אליהו שושני. פה אנחנו נמצאים, כבר הגענו למקום, זה יד אבשלום מאחורה, העיר העתיקה, ופה אנחנו הגענו לציון של רבי אליהו אברהם, רבי אליהו בן אברהם שושני. הנה פה הציון, פה הוא נהיה נפטר, אם אפשר להבחין, רק צריך לחזק את הצבע, רבי אליהו בן אברהם שושני נלבע בכ"ג תשרי תרצג. זה היה הקבר היחיד שהיה באזור פה, עכשיו חידשו את כל הקברים מאחורה. שוב פעם, זה יד אבשלום, העיר העתיקה. 1, 2, 3.